פייה. חופשי. מה יש לנו פה? איזה דבר. שוטר, בואי תעשה לנו תמונה פנורמית של הראש פה, שיהיה לנו אחרי זה למז"פ. תעשה פה גם תמונה. תחזיר את זה בבקשה למקום של זה. לא נראה טוב. מה אתה אומר שקרה פה? זה נראה כמו שוד. הוא הגיע משם, פה השודד הפתיע אותו, היה איזה מאבק, בנג בנג, גמר אותו על המקום. וואלה. תראה, אני יכול להגיד לך שיכול להיות שזה מרקע לאומני. לא יודע. למה אתה חושב ככה? לא יודע. לא יודע האמת. הגופה מונחת, נראה כמו איזשהו חיסול חשבונות בעולם התחתון. הנה אתם. תקשיבו, אני ראיתי פה, אני יודעת מי רצח אותו. לא, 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 אל תגידי, לא שנייה. צריך. לא, לא, אני שנייה. אומרת לכם, שנייה. אני... רגע, רגע, רגע. אני הלכתי, אני גם מכירה... תראי אותנו, לכן- תראי, בלש, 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 אני בלש, באמת, אני פנקס. יודעת, אבל- זה מה שאנחנו עושים. אנחנו מהבוקר עד הלילה מפענחים רציחות, בזה אנחנו טובים. זה העבודה בזה שלנו. אנחנו טובים. זאת המאהבת שלו. אני לא למה? מאמין לך. למה? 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 בוא תגיד אני לי ראיתי למה. אותו, היא ירתה בו וזה... אבל אבל אז מה? בשביל זה אנחנו זה פה. העבודה שלנו, נכון? אני יודעת מה קרה. אבל אני להרוס מבינה את הסוף, אוי, למה אבל להרוס למה? את הסוף? אני אומרת לכם, אבל מי עשה את זה? אז אמרת לו מי עשה את זה, נו ומה? כי אני מנסה לעזור. תודה. את יודעת, יופי, כל הכבוד לך שאת עזרת. כל הכבוד. יופי. מאהבת שלו.